אני טל פרגריכט ואני רוצה לספר לכם על התהליך שעברתי עם יקיר יאביי. הגעתי ליקיר מאוד מאוד מבולבל. בעצם התחלתי את החודש ולא ידעתי איך אני הולך לסיים את החודש ולהכניס הכנסה. לא היו לי סיסטמים ולא היה לי בכלל דרך להגיע ללקוחות. בתהליך מאוד מתודי ומאוד מאוד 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 עמוק, יקיר עזר לי למצוא פתרונות לכל הדברים האלה. הוא לימד אותי איך ליצור סיסטמים מאוד ברורים במערכת שלי, שכרגע מאפשרת לי להביא עסקאות באלפי שקלים, בצורה די פשוטה. הידע שלו מצד אחד בתחומים טכניים, כמו הקמת משפחים וכתיבה וניתוח עסק, הגדרת קהל יעד, בניית מוצרים, ומצד שני בצד הרגשי, היא מאוד מאוד מדהימה. אז אם אתה בא לעסק ויש לך כרגע אתגר בהכנסה או ביצירת לידים מתאימים, אם אתה לא יודע מה הפעולה הנכונה כרגע בעסק שלך, או מה הפעולה הבאה, אני יותר מממליץ לך לקחת ייעוץ וליווי עם יקיר גבאי.